שלום וברוכים הבאים למסלול מערכות אוטונומיות, העוסק בנושא שימוש בגישת Model Based Design להפיכת מערכת אוטומטית למערכת אוטונומית. אני אסף מוזס, אני מגיע מעולם האווירונאוטיקה והבקרה. בין היתר, אני אחראי גם על עולם המערכות האוטונומיות בסיסטמטיקס. הרצאה זו היא הרצאה השלישית והאחרונה מבין סדרה של שלוש הרצאות בנושא מערכות אוטונומיות. בהרצאה זו נתמקד בלמידת חיזוק והקישוריות. אתם יכולים להתכתב בחלונית ולשאול שם שאלות. מערכת אוטונומית היא מערכת אשר מתפקדת בצורה עצמאית לחלוטין או בצורה מפוקחת ופועלת בתנאי אי-ודאות, בסביבה לא ידועה ודינמית ובמקרים רבים גם לא צפויה מראש. מערכות אוטונומיות עשויות לצבור ידע חדש או להתאים עצמן לסביבה משתנה במטרה להשלים את ייעודן. בכדי לעמוד במשימתן, מערכות אוטונומיות יכולות לרכוש מידע מהסביבה הבאה נמצאות, לנוע בצורה עצמאית, להימנע ממצבים מסוכנים ולפעול למשך תקופה ארוכה ללא התערבות אדם. במסלול זה של מערכות אוטונומיות נתייחס למספר נושאים. פלטפורמה, סביבת פיתוח המאפשרת לנו למדל את המערכת עצמה, נכיר ונתייחס למספר מסגרות היכולות להוות את הפלטפורמה של המערכת, הפלנט. חישה, מתייחסת לכיצד אנחנו יכולים למדל ולסמלץ חיישנים שונים ולבצע היתוך של המידע המתקבל מהם. תפיסה, perception, זה תהליך של סיווג ופענוח המעניק משמעות לסביבה ומאפשר למערכת לדעת מול מה היא מתמודדת. תכנון המסלול מתייחס למיפוי אזור העבודה, היכן המערכת נמצאת ותכנון המסלול עבור תנועת המערכת. בקרת התנועה זה אלגוריתמים המוודאים כי המערכת אכן פועלת על פי המסלול שתוכנן. קישוריות, נושא המתייחס למה אנחנו יכולים לעשות עם הסימולציה מפה והלאה, ייצור הקוד ופריסתו על גבי חומרות, אינטגרציה עם מערכות תוכנה נוספות, הרצת האלגוריתמים והמודלים על גבי סימולטורים פיזיקליים ועוד. בהרצאה הקודמת הוצגו היכולות של חישה, תפיסה, תכנון ובקרת מסלול. במהלך ההרצאה הזו אתמקד בנושא של למידת חיזוק, בעצם שילוב של בקרה ובינה מלאכותית, ונושא הקישוריות. בנושא הקישוריות נכיר סימולטורים פיזיקליים ממם ניתן לעבוד, ועבור כל אחד מהם אתן דגש על נושא הפלטפורם, ולאילו סוגי מערכות הם מתאימים. כפי שציינתי, ההנחה היא שיש לנו כבר מודל של הפלן, או את המערכת עצמה. להתמקד כעת בלמידת החיזוק, או reinforcement learning, פתרון מעולם הבינה המלאכותית, המאפשר לנו ליישם אותה כמערכת בקרה עבור המערכת הכוללת שאנחנו מפתחים, במקרה זה עבור בקרת מסלול. כחלק מההיכרות עם למידת החיזוק, אנחנו נתמקד בדוגמה של רובוט מהלך אשר תוכנן בסביבת סימסקייפ מולטיבאדי מעולם המכניקה. המטרות של המערכת הרובוטית היא ראשית לא ליפול ושנית לעקוב אחר הקו המסומן על הקרקע. במקרה זה אנחנו רוצים למצוא את צורת ההפעלה המיטבית שנשלח למפרקים בכדי שהרובוט שלנו יענה על שתי הדרישות המרכזיות הנ"ל, לא ליפול ומעקב אחרי הפס. דוגמה זו של הרובוט המהלך תלווה אותנו לאורך כל ההרצאה, עם דוגמה נלווית של רכב אוטונומי. למרות שנתמקד בדוגמת הרובוט המהלך, התהליך והטכניקה של למידת החיזוק יהיה דומה גם עבור מערכות אחרות בים, באוויר או ביבשה. בצורה כללית, ניתן לחלק את עולם לימוד המכונה או Machine Learning לשלוש קטגוריות מרכזיות. יש לנו את ה-Unsupervised Learning או למידה לא מפוקחת, משמשת למציאת תבניות או מבנים נחבאים ומאפשרת להסיק מסקנות מתוך מידע לא מתויג או שלא חולק לקטגוריות. Supervised Learning או עבודה עם מידע מתויג, כלומר יש לנו מידע נוסף של מאפיינים שניתנים לסיווג, Classification, במודלים בדידים למשל, ורגרסיות, במודלים רציפים. למידה מפוקחת משתמשת בבסיס נתונים ידוע או Trained Set ומאפשרת לנו לבצע ניבוי, Prediction. בגישה זו, תחילה אנחנו מאמנים את המחשב להקצות תוויות למידע, כלומר אימון מודל באמצעות נתונים ידועים ותגובות ידועות, כלומר מתויגים. לאחר מכן, נשתמש במודל המאומן ונכניס אליו נתונים חדשים בכדי לבצע את הניבוי המתאים. בהמשך, נבחן האם הרשת המאומנת אכן פועלת בצורה תקינה וכי אנחנו אכן מקבלים את התוצאות הגיוניות. Reinforcement Learning זה נתוני אינטראקציה עם המערכת או המודל. אנחנו נתמקד בחלק זה בלמידת החיזוק. אז למידת חיזוק או reinforcement learning היא שיטה משתמשת בנתוני אינטראקציה עם הסביבה בה היא פועלת,
היא עובדת עם נתוני סביבה דינמית, זאת בניגוד לשתי השיטות הראשונות אשר עובדות עם קבוצת נתונים סטטית. המטרה איננה לחלק את הנתונים לקבוצות, כאילו clustered, או לתייג את הנתונים, label, אלא המטרה היא למצוא את רצף הפעולות המיטבי אשר ייצור את הפלט המיטבי. למידת החיזוק יכולה לשמש כמערכת לקבלת החלטות או כמערכת בקרה. במקרה שלפנינו, יש לנו את המיקום, כוכבים אדומים, והמטרה שלנו היא לעקוב אחר המסלול החדש בכדי לעקוף את האובייקט הנמצא מולנו. בעיה זו היא הרבה יותר מאתגרת מכיוון שישנם גורמים רבים המשפיעים על ניבוי התנהגות המערכת. למשל, העקיפה של הרכב הנמצא לפניי תוך כדי הימנעות מהתנגשויות ברכב בצד שמאל. כמו כן, יכולה להיות הגבלת מהירות על הכביש או שישנו שלט של הפחתת מהירות בהמשך, דבר שמשפיע על אורך ניבוי לעתיד. אוקיי, אז שוב, למידת חיזוק או reinforcement learning עובדת עם נתוני סביבה דינמית, אשר מטרת השיטה היא למצוא את רצף הפעולות המיטבי אשר ייצור את הפלט המיטבי. דוגמה נוספת שאתמקד בה כחלק מהרכבים שראינו הרגע הינה רכב אוטונומי. המטרה היא להראות לכם את כל השלבים המרכיבים את מודל למידת החיזוק באופן כללי, ולאחר מכן לקשור אותם גם לדוגמת הרובוט המהלך. אוקיי, אז מה הם החלקים השונים המשתתפים בבעיית ה-reinforcement learning וכיצד הם קשורים זה לזה? יש לנו את הסוכן. המטרה של למידת החיזוק היא לאמן סוכן אשר ישלים משימה מוגדרת בסביבה של אי ודאות. הסוכן מכיל בתוכו שני חלקים שנראה בהמשך, זה יש את המדיניות policy ואלגוריתם למידת החיזוק, שיכול להיות מסוג של Q-Learning, DQN, DDPG ועוד. הסוכן במקרה זה חי על מחשב הרכב והמטרה שלו היא ללמוד כיצד לנהוג. יש לנו את המצב, את ה-state או states, הגדרה ועדכון מצבים על פי קריאות מחיישנים כגון LiDAR, מצלמה, רדאר. נתוני המצבים מועברים לסוכן כקלט. הנתונים יכולים להיות נתונים מקוריים או נתונים שביצענו עליהם עיבוד מקדים. יש לנו את ה-environment. בפועל, הסביבה מייצגת ומתייחסת לתנאים בהם הסוכן פועל. הרכב עצמו, תנאי הכביש, מיקום הרכב והנגזרות שלו. במקרה של הרובוט המהלך, מערכת הרובוט משמשת כחלק מהסביבה עבור הסוכן, כל מנקודת מבט של הסוכן. יש לנו את הפעולה. בכל צעד זמן, הסוכן מקבל את נתוני המצבים, ה-States, ומחליט על פעולה רצויה או מקבט של פעולות רצויות. במקרה של הרכב האוטונומי הנוסע על כביש, מקבץ הפעולות יכול להיות עבור היגוי או הזזת ההגה, בלימה או היעצה, פקודות מצערת או שילוב שלהם בכל צעד זמן. בתוך הסוכן יש לנו את ה-Policy, כיצד הסוכן בעצם מגיע להחלטה. לסוכן יש מפה פנימית הקושרת בין המצבים לבין הפעולות. ה-state to action. מפה זו נקראת גם מדיניות או policy, כלומר מדיניות היא פונקציה בתוך הסוכן אשר לוקחת את המצבים כקלט ומוציאה כפלט את הפעולה הרצויה בכל צעד זמן. פונקציית המדיניות היא משערך או approximator בעל פרמטרים הניתנים לכוונון, כמו ה-deep neural network. אוקיי, ויש לנו את ה-reward. אנחנו צריכים להגדיר פונקציית תגמול אשר תגיע מהסביבה בה הסוכן פועל. פונקציית התגמול תתגמל או תעניש בהתאם להצלחה או כישלון של המערכת. עבור רכב אוטונומי, נסיעה מנקודה A לנקודה B ללא תאונות, תוך למשל אופטימיזציה של נוחות הנהג, יעילות צריכת הדלק ועוד. עבור הרובוט המהלך, זה מעקב אחרי הפס על הקרקע ללא נפילות. ובתוך הסוכן יש לנו את אלגוריתם למידת החיזוק, או reinforcement learning algorithm. המדיניות או הפוליסי בתוך הסוכן מתעדכנת על ידי ניסוי ותהייה, באמצעות אלגוריתם למידת החיזוק. כלומר, בפועל, התגמול או הריוורד אשר מגיע מהסביבה הולך לסוכן, agent, אשר בתוכו ועל פיו אלגוריתם למידת החיזוק מעדכן ומשפר את המדיניות, שכפי שציינתי, היא מפה של מצב פעולה, ה-state to action, שמטרת האלגוריתם היא למצוא את מדיניות האופטימלית אשר ממקסמת את התגמול המצטבר במהלך המשימה. לאחר אימון הרשת ה-reinforcement learning, אין לנו צורך באלגוריתם האימון. כן יש לנו צורך רק במדיניות המאומנת, ה-train policy, שמצאנו ומוכנה לשימוש. כפי שציינתי, בכל צעד זמן, המדיניות מקבלת את המצבים מהסביבה ומוציאה סט של פעולות בהתאם.
כהגדרה, המדיניות המאומנת שמצאנו מיישמת בפועל את תוכן פונקציית התגמול ומנסה למקסם אותה, גם מנקודה A לנקודה B ללא תאונות למשל. בדוגמת הרכב האוטונומי, המדיניות המאומנת תיתן לנו זמן נסיעה וצריכת דלק אופטימליים. כאן המדיניות והמפה הפנימית של ה-State to Action כבר מקווננת ומוכנה לשימוש. המצב, ה-State בכל צעד זמן התקבלו קריאות מהחיישנים, אם זה LiDAR, קמרה ועוד, וישלחו למחשב הרכב המכיל את המדיניות. הפעולה, ה-Action, בכל צעד זמן הסוכן מחליט על הפעולה הרצויה או מקבץ של פעולות רצויות. במקרה של רכב אוטונומי שנוסע על הכביש, מקבץ הפעולות יכול להיות עבור היגוי או הזזת ההגה, בלימה והאצה, פקודות מצערת או שילוב שלהם. וה-Environment, כפי שציינתי, הסביבה מייצגת את התנאים שבהם פועל הסוכן. הרכב עצמו, תנאי הכביש, מיקום הרכב. במקרה של הרובוט המהלך, מערכת הרובוט משמשת כחלק מהסביבה עבור הסוכן. עד כה דיברנו על מהי למידת חיזוק, מהם המרכיבים השונים שהיא מכילה, הכרנו את הטרמינולוגיה וראינו מהי האינטראקציה בין החלקים השונים. כעת נעמיק לגבי כיצד אנחנו מגדירים בעיה מסוג למידת חיזוק ואיך אנחנו פותרים אותה. נראה תהליך עבודה המכיל 6 שלבים, כיצד לתכנן את רשת למידת החיזוק עבור המערכת. תחילה אנחנו צריכים סביבה או environment בכדי להבין את העולם בו אנחנו פועלים. את הסביבה נמדל עם רמת דיוק מספקת בכדי שנוכל לתכנן ולבצע משימה מוגדרת. הסביבה יכולה להיות סימולציה של מודלים או מחשב זמן אמת המדמה את התנהגות המערכת. לאחר מכן נגדיר את פונקציית התגמול, ה-reward function. פונקציה זו תוגדר על פי המדדים שאנחנו רוצים למקסם. הפונקציה תתגמל על הצלחות ותעניש על כישלונות. במקרים מסוימים יהיה עלינו לבצע טרייד-אוף בשיקולים שלנו. על פי פונקציית התגמול נאמן את המדיניות, את הפוליסי, באמצעות הסוכן. ניתן להגדיר את שלב המדיניות במספר דרכים. עבור מערכות פשוטות נוכל להשתמש בטבלאות חיפוש או פולינומים, עבור מערכות מורכבות יותר נשתמש ברשת עמוקה. שלב האימון מצריך מספר גדול של סימולציות ויכול לקחת ימים ואף שבועות. ניתן להאיץ ביצועים ולקצר את זמן האימון על ידי שימוש במספר ליבות במחשב, ב-CPUs, לנצל את משאבי הכרטיס הגרפי, ה-GPUs, או להשתמש ביכולת המחשובית בכלל הארגון ואפילו עבודה בענן. ולבסוף, השלב האחרון הוא ה-deployment, יצירת קוד והפריסה שלו על גבי החומרה שבחרנו. נחזור ונתמקד שוב בדוגמה המרכזית שלנו, רובוט אוטונומי מהלך, ונראה כיצד מגדירים את השלבים שדיברנו עליהם עד כה, אם זה סביבה, פונקציית התגמול, מדיניות, סוכן, אימון ופריסה. מטרת הבקרה הכללית להזכיר, רובוט אשר הולך על פני קו ישר על הקרקע ללא נפילות. מערכת הרובוט שלנו תוכננה באמצעות סימסקייפ מולטיבאדי, כלי המאפשר לנו לתכנן את המכניקה בגישה של חוליות, מפרקים, כוחות ומומנטים. במקרה זה פירטנו את המערכת בצורה יחסית מדויקת. לרובוט יש שתי רגליים שמוקמות בצורה סימטרית ביחס למרכז המסה של גוף הרובוט. מידלנו את הקרקע עליה הולך הרובוט וגם את הפס על פיו הרובוט צריך לנוע. בתוך כל רגל הגדרנו את החוליות, המפרקים והאילוצים על פיהם החוליות יכולות להסתובב. מידלנו מערכת של חיכוכים, הכוחות הנוצרים כאשר הרובוט נוגע בקרקע, אם זה כוחות חיכוך והנורמל. את החלקים במערכת אנחנו יכולים למדוד באמצעות תת מערכת של חיישנים. בצורה זו אנחנו מייצרים תצפיות, observations, עבור כל תרחיש ועבור כל צעד זמן. אנחנו יכולים גם לבצע חישובים נוספים על המדידות בכדי לפצות למשל על מיקום חיישנים ביחס למרכז הגוף. במקרה הזה התייחסנו למערכת של 6 דרגות חופש, כלומר העתקה וסיבוב בכל ציר. יש לנו בסך הכל 29 קריאות של חיישנים שונים לאורך זמן. את הקריאות או התצפיות אנחנו משתמשים גם עבור תת המערכת של פונקציית התגמול שנראה בהמשך. השלב הבא הוא הגדרת פונקציית התגמול או ה-reward function אשר ממודלת בתת המערכת האמצעית בצד שמאל. היא מקבלת אליה את נתוני החיישנים שראינו הרגע. אנחנו רוצים לתגמל מהירות קדימה, הענף העליון VX. קבענו כי ככל שננוע מהר יותר כך נתוגמל יותר. אנחנו רוצים להתקדם, לכן ניתן קנס על התקדמות בכיוונים לא רצויים. הענף השני נותן קנס על כיוונים של Y ו-Z. אנחנו לא רוצים שהרובוט יבצע תנועות חדות או מהירות מדי, ולכן נקנוס גם שינויים חדים מדי.
וכמובן שאנחנו רוצים לתגמל המשכיות, כלומר, ככל שהרובוט הולך ולא נופל במשך פרק זמן ארוך יותר, כך נגדיל את התגמול המתקבל. ארבעת המדדים הללו תורמים או גורעים מהערך המתקבל בפונקציית התגמול. הרעיון המרכזי הוא מציאת אסטרטגיה לטווח ארוך. הבטחה לתגמול עתידי גבוה לא בהכרח יגרום לבחירה בפעולה המיטבית באותו הרגע, כלומר, יכול להיות שפעולה לטווח הקצר תיתן לנו תגמול יחסית נמוך, אך רצף של פעולות אחריה ייתן לנו תגמול כולל גבוה יותר לטווח הארוך. ישנן מספר דרכים לתכנן את רשת למידת החיזוק, אנחנו יכולים להשתמש בקוד מטלאב, ואנחנו יכולים להשתמש בממשק גרפי ויזואלי, ה-Deep Network Designer, שכבר נפגשנו איתו בשלב ה-AI. ה-Deep Network Designer מאפשר לנו לבנות את רשת הנוירונים שלנו בצורה ויזואלית, לערוך ולהוסיף את השכבות המתאימות, וגם לייצר מהארכיטקטורה שיצרנו קוד מטלאב. כמו כן, אנחנו יכולים להעביר רשת אשר כבר אומנה ולערוך אותה כרצוננו, ה-Transfer Learning. ה-Deep Network Designer מכיל בלוקים המהווים שכבות כמו Inputים, Convolution and Fully Connected, Sequence, Activation, Pooling, Outputs ועוד. לאחר שתכננו את ארכיטקטורת רשת למידת החיזוק, אנחנו יכולים לראות אותה גרפית, לערוך ולשנות את ערכי הפרמטרים, להסיר שכבות, להוסיף שכבות וכמובן ליצור קוד מטלאב אשר מבטא את ארכיטקטורת הרשת. בנוסף, ניתן לנתח ארכיטקטורות של רשתות למידה עמוקות מיובאות ולקבל מידע על השכבות השונות. אפשר להתבונן על הארכיטקטורה של הרשת ולהבין אותה, לוודא שגדרנו אותה באופן תקין, ואפשר אף לגלות בעיות לפני שמתחילים באימון המודל שלוקח זמן. אם זה שכבות חסרות או שכבות שאינן מחוברות, אי התאמה או מידות לא נכונות של קלטים לשכבה, מספר שגוי של קלטים לשכבה או מבנים לא תקינים. את רשת למידת החיזוק שתכננו אנחנו יכולים להשתמש הן בסביבת מטלאב או בסביבת סימולינק. עבור יצירת הסוכן אנחנו יכולים לייצר אותו במטלאב או להשתמש בבלוק RL Agent בסביבת סימולינק. לבלוק זה נחבר מספר כניסות, אם זה התצפיות, Observation, הערכים של המדידות אשר מגיעות מהחיישנים, ערך התגמול, הערך המתקבל מפונקציית התגמול שראינו, הארבעה ענפים, אותה פיקוח, ההזדן, האם המשימה שלנו הסתיימה או לא. במוצא הסוכן נקבל כפלט את הפעולה שהסוכן קבע שיש לבצעה. במקרה זה מספר פעולות שנשלחות למפרקים של הרובוט. בנוסף ניתן לראות את התגמול המצטבר לאורך תרחיש שאנחנו בוחנים. את רשת למידת החיזוק שתכננו, אם זה במטלאב או באפ, נגדיר כאובייקט ונקשר אותו לבלוק. בשקופית אנחנו רואים כי אנחנו משתמשים עבור הסוכן באלגוריתם מסוג DDPG, שזה Deep Deterministic Policy Gradient, ואנחנו יכולים להגדיר לו את האפשרויות השונות לפני האימון, למשל קצב הדגימה או מספר הצעדים, מקדם ההפחתה, או Mini Batch Size, שזה קבוצת הנתונים לאימון בכל איטרציה, או Max Episode, המספר המרבי של סימולציות שאנחנו רוצים להריץ. השורות הראשונות הן רק אפשרויות ומאפייני הסוכן. השורה האחרונה היא יצירת האובייקט עבור סוג הסוכן הנבחן. במקרה הזה DDPG. עבור שלב האימון עצמו, בשלב הראשוני כנראה שהמערכת שלנו תראה כך. הרובוט ינסה לבצע צעד בודד ויתחיל ליפול או לקרוס מיד. ככל שתהליך האימון יתקדם, המערכת תתחיל ללמוד מהם הקומבינציות והגדלים של הזוויות והמומנטים הרצויים במפרקים, בכדי לקבל ערך תגמול גבוה יותר מפונקציית התגמול. עדיין המערכת הרובוטית נופלת, אנחנו רואים שיפור שהנפילה לא מיידית והרובוט מצליח לבצע מספר צעדים לפני הנפילה, שזה שיפור ביחס להתחלה. בפעם השלישית אנחנו רואים כי הרובוט מצליח לשמור על יציבות ולא ליפול, אך הוא סוטה מהפס על הקרקע והשגיאה רק הולכת וגדלה. לאחר מספיק איטרציות אנחנו רואים כי קיבלנו מערכת רובוטית אשר מהלכת באופן אוטונומי לאורך הקו, אומנם כרגע זה נראה כי הרובוט מדדה או אפילו קצת צולע, אך הוא אכן מבצע את אשר הגדרנו לו. אנחנו רואים כי הגישה של למידת החיזוק היא גישה איטרטיבית, הפועלת בשיטה של ניסוי וטעייה, ויש לנו צורך בהרבה איטרציות בכדי לאמן את הרשת עד שנהיה מרוצים מהביצועים. מימין אנחנו יכולים לראות את התגמולים השונים עבור כל איטרציות, כן, בכחול, ויותר חשוב את מגמת התוצאות של האימונים שאנחנו עורכים, ערכי הממוצע. בהתחלה התוצאות עדיין לא טובות, אך לאורך הזמן אנחנו רואים שיפור בהתנהגות הרובוט, התגמול עולה.
מכיוון שהריצות עצמן בלתי תלויות באופן מיידי, אלא לאורך זמן, אז ניתן לעבוד בצורה אסינכרונית ולבזר את הריצות השונות על גבי מספר מעבדים בצורה מקבילית. כאן אנחנו יכולים לראות את המערכת של הרובוט המהלך האוטונומי, לאחר שהמודל סיים את האימון ומצא את הפרמטרים המתאימים לביצוע המשימה. אנחנו רואים שהרובוט הולך בצורה יחסית יפה ולאורך הפס על הקרקע, הוא נע בכיוון ציר X, כאשר קיימות עדיין סטיות לכיוונים Y ו-Z, בעיקר Y. אנחנו כבר לא רואים הניחה צולעת ושהרובוט לא מדדה, כלומר אין לנו קפיצות בזוויות או במפרקים, ואכן משך הפעולה הוא הארוך ביותר עד סיום המשימה. כפי שבטח שמתם לב, ישנו דמיון רב ברעיון והטרמינולוגיה כאשר אנחנו משווים בין למידת חיזוק לבין מערכות הבקרה. כאן אנחנו משתמשים בלמידת החיזוק עבור בקרת המסלול. אם נשווה בין החלקים השונים של שתי הגישות, נראה כי ישנם חלקים בכל גישה משמשים כאותו מנגנון לביצוע משימה זהה, עיצוב ובקרת המערכת. במערכת בקרה יש לנו את הבקר עצמו הקונטרולר, בלמידת חיזוק יש לנו את המדיניות, הפוליסי, כיצד עלינו להגיב בכדי לתקן מצב מסוים. במערכת בקרה יש לנו את הפלנט, הרובוט עצמו, המערכת עצמה. בלמידת חיזוק יש לנו את הסביבה, ה-environment. הגישה היא מנקודת מבט של הסוכן, זה אומר שהרובוט מהווה סביבה עבודה עבור הסוכן. במערכת בקרה יש לנו את המדידות, ה-measurements. בלמידת חיזוק יש לנו את התצפיות, observation. במקרה הזה הזוויות של המפרקים מהרובוט. במערכת הבקרה יש לנו משתנים להפעלה, manipulated variables, האותות שיוצאים מהבקר. בלמידת חיזוק יש לנו את האקשן, זה הפעולות שהסוכן מחליט לבצע. במערכת בקרה יש לנו תשגיאה או פונקציית העלות, בעצם אות השגיאה שנכנס לבקר, נרצה למזער אותו. בלמידת חיזוק יש לנו את פונקציית התגמול, או התגמול הכולל, בפועל הם שקולים, אנחנו נרצה במקרה הזה למקסם את התגמול הרגעי או התגמול הכולל, זה האסטרטגיה שלנו. במערכת בקרה יש לנו את מנגנון ההסתגלות, ה-adaption mechanism. חוג הבקרה אשר מנסה למזער את השגיאה באמצעות ההפרש בין האות הרצוי לבין האות המצוי. בלמידת חיזוק יש לנו את אלגוריתם למידת החיזוק, תהליך המהווה מנגנון הסתגלות עבור המערכת עצמה עוד בשלב האימון. בחלק האחרון שנושא מערכות אוטונומיות נתמקד בקונקטיביטי, הקישוריות או החיבוריות. נראה מספר אפשרויות לגבי מה ניתן לעשות מפה והלאה עם הסימולציה והאלגוריתמים שפיתחנו. נכיר סביבות פיזיקליות, third party, שניתן להתממשק אליהן, כמו כן נעסוק ביצירת קוד מהאלגוריתמים והמודלים שפיתחנו. ציינתי בתחילת המסלול כי אנחנו מניחים שיש לנו כבר מודל של המערכת או את המערכת עצמה. כאן, אתן בנגיעות התייחסות גם לגבי הפלטפורם השונים המאפשרים למדל את המערכת. אפשרות ראשונה הינה עולם המידול הפיזיקלי, המאפשר תכנון ופיתוח מערכות מולטי-דיסציפלינריות. כאן אנחנו רואים סביבה פיזיקלית בשם Seamscape. אנחנו רואים כיצד ניתן לשלב את האלגוריתמים המובנים שפיתחנו בכדי לשלוט על הרובוט הנייד. אנחנו יכולים לשלב ולמדל תתי מערכות מתחומים שונים כמו מכניקה, אלקטרומכניקה, בקרה ונמוכה ובקרה גבוהה. האזור הירוק זה המערכת עצמה, הפלטפורם או הפלנט, מורכבת מתת מערכת של המכניקה שמייצרת את משוואות התנועה של הרכב עצמו, ותת מערכת של ההפעלות, המנועים. האזור הכחול זה מערכת הבקרה או מערכות הבקרה עבור מערכות ההפעלה במערכת הפיזיקלית. במקרה הזה בקרים עבור המנועים, מנועי סרבו היושבים על הגלגלים. אנחנו מתייחסים לבקרה הזו כבקרה נמוכה, ה-low level control. והאזור הכתום מתייחס לאלגוריתמי רובוטיקה, ובמקרה שלנו אלגוריתמים לתכנון ובקרת מסלול כפי שכבר ראינו. חלק זה נקרא בקרה גבוהה, או High Level Control, ומתייחס להתנהגות המערכת באזור העבודה האפשרי. בקרת הפרפסיות גורמת לרובוט לעקוב אחר מסלול המוגדר על ידי אוסף של נקודות. בסימולציה זו, מכניקת הרובוט יובא ישירות מנתוני CAD, ומתייחסת לתכונות החלקים והאילוצים ביניהם. האלקטרומכניקה מורכבת ממנוע חשמלי ובטריה. ניתן לראות כיצד הבטריה מתפרקת, בזמן שהרובוט עוקב אחר המסלול הרצוי. מערכת הבקרה מורכבת משתי רמות, בקרה נמוכה, הפוקדת על המנועים ומבקרת את מהירותם, זה חוג הבקרה הפנימי, ובקרה גבוהה מיישמת אלגוריתם עקיבה של הפרפרסיות ומייצרת את פקודות המהירות, שזה חוג הבקרה החיצוני.
אנחנו רואים שהרכב האוטונומי נע על פי מסלול אשר תוכנן מראש. את המסלול אנחנו יכולים לשמור כטבלה או כמטריצה, ולערוך את המסלול המתוכנן על פי רצוננו, כלומר לכפות על המערכת שלנו לעבור בהכרח דרך נקודה מוגדרת. התצוגה אכן מאוד נוחה להבנת המערכת והתנהגותה, אך הנקודה המשמעותית יותר היא יצירת משוואות התנועה של המערכת, וכמו כן עבודה של המערכת בתוך סביבה פיזיקלית, וכיצד היא מגיבה כאשר היא נתקלת באובייקטים למשל. סביבה נוספת היא עבודה עם הרוס והגזיבו. בדוגמה זו ישנה מערכת המזהה שלטים ומגיבה בהתאם, כאשר האפשרויות הן האטה, עצירה והימנעות ממכשולים. רוס, למי שלא מכיר, זה Robotic Operating System, זה בעצם חבילת רובוטיקה המכילה פונקציות מעולם הרובוטיקה ואפשרויות התממשקות עם חיישנים ומפעילים. במרכז אנחנו רואים את שכבת האלגוריתמיקה אשר פותחה באמצעות מטלאב וסימולינק. בצדדים יש לנו את שכבת התקשורת עם הרוס. משמאל מוגדרת שכבת החיישנים בה מתקבלים נתונים למודלים שלנו, ומצד ימין נמצאת שכבת המפעילים בה אנחנו שולחים את הפקודות הרצויות לרוס. ניתן להגדיר את צורת התקשורת כ-Client Server, כ-Parameter Tree או כ-Publisher Subscriber ועוד. שכבת האלגוריתמיקה במרכז מכילה מודלים ואלגוריתמים כמו ה-Object Classifier, אלגוריתם של לימוד מכונה אשר אומן מראש ומאפשר לנו לזהות במקרה זה את סוג השלט איתו המערכת צריכה להתמודד, העת, עצור או ימנע ממכשולים. בנוסף יש לנו אלגוריתם של ה-Obstacle Avoidance, אלגוריתם הימנעות ממכשולים אשר משתמש במקרה זה בשיטת ה-VFH, ה-Vector Field Histogram שכבר ראינו, אמרנו זה היסטוגרמת צפיפות פולארית, אלגוריתם המחשב היגוי כיוונים עבור הימנעות ממכשולים. וה-State Machine, בקרה לוגית, אשר מנהלת את המצבים השונים בהם המערכת, במקרה הזה הרכב אוטונומי, נמצאת וכיצד עליה לפעול, אם זה עצירה, הפחתת מהירות או הימנעות ממכשולים. כאן אנחנו רואים את אותה דוגמה של המערכת עם היכולת לזיהוי שלטים. סביבת הסימולציה לתצוגה היא גזיבו, שפועלת על גבי הרוס. שלושת סוגי השלטים שאמרנו הם האטה, עצירה והימנעות ממכשולים. הרכב שלפנינו מצויד בשני חיישנים, יש לו חיישן קינקט שנותן לנו ענן נקודות של RGBD ו-2D LiDAR. בסרטון אנחנו רואים מימין את הרכב האוטונומי נע בסביבת העבודה שלו, הוא מגיב לשלטים שהוא מגיע אליהם בהתאם לאלגוריתם המוגדר. בצד שמאל למטה מוצג מה שבעצם הרובוט רואה. הפקודות נשלחות מהסימולציה שלנו לשכבת ההפעלות של הרוס שמתממשק עם הגזיבו. הנתונים של החיישנים וכמובן גם מצב המערכת מתקבלים בחזרה מהרוס לסביבה שלנו ומיושמים באלגוריתמיקה שתכננו. מבחינת מערכות בעולם האווירונאוטיקה ומערכות מוטסות בכלל, אם זה מטוסים, דרונים, רחפנים, קיימות למטרוקס יכולות רבות. ישנן יכולות המאפשרות לנו למדל את המערכת עצמה, אם זה מפעילים לינאריים ולא לינאריים, הגדרה של מערכות דחף, כוחות ומומנטים אווירודינמיים, למדל את הסביבה, אם זה אטמוספירה, גרביטציה, פרופילי רוחות, חישובי משוואות תנועה, אם זה בשלוש דרגות חופש או שש דרגות חופש, מכשירי תעופה בתא הטייס, תצוגה של חיישנים בעצם והנפשה של המערכת האווירודינמית, ויכולות GNC, הנחיה, ניווט ובקרה. מבחינת עולם התעופה ישנו סימולטור פלייט גיר. סימולטור זה הוא סביבה פיזיקלית למערכות מוטסות או קוד פתוח. אנחנו יכולים לתכנן תרחישים וסדר פעולות ולבחון כיצד המערכת המוטסת שתכננו מתנהגת עם אותה סביבה. סביבה נוספת היא האנריל שמיועדת לתעשיית הרכב, אך ניתן להשתמש בה גם עבור רחפנים. אנחנו יכולים למדל את דינמיקת הרכב ותתי המערכות המרכיבות אותו. אם זה מערכות עיניה כמו מנועים, תמסורות, מצמדים, סוגים שונים של גלגלים וצמיגים, מערכת היגוי בצורה קינמטית או דינמית, מערכות שיכוך, אם זה מתלים שונים עבור הגלגלים, חישובי משוואות תנועה, אם זה 3 דרגות חופש או 6 דרגות חופש, תרחישים שונים עבור הרכב הממודל והנפשה של המערכת. ניתן לבצע קורס סימולציה של המטלאב אנג'ן, המנוע החישובי של המטלאב יחד עם ה-Unreal Engine. באופן זה אנחנו מקבלים את הסביבה הפיזיקלית בה המערכת נמצאת מה-Unreal ופועלים בהתאם. הדינמיקה של הרכב עצמו תחושב באמצעות המנוע החישובי של המטלאב, בעוד שהאינטראקציה של המערכת עם הסביבה הפיזיקלית תחושב ותגיע מהמנוע של ה-Unreal.
בסרטונים אנחנו יכולים לראות כיצד אותו הרכב על אותו כביש מתנהג במהירויות שונות, כן, ב-30 מייל פר אאואר ו-50 מייל פר אאואר. פרט לעובדה שאנחנו יכולים למדל את המערכת הרכב עצמה עבור דינמיקת הרכב, ניתן גם למדל סוגים של חיישנים, את מיקומם ועבודתם זה עם זה, לבנות תרחישים עבור המערכת או הרכב עצמו, וכמובן ניתוח ובחינת התנהגות המערכת בתרחישים המוגדרים השונים. אוקיי, וכאן אנחנו רואים שוב את אותו רכב על אותו כביש, נוסע ב-30 מייל פר אאואר, ב-50 מייל פר אאואר, וברגע שאנחנו נותנים פקודת עצירה, אנחנו יכולים לבוא ולזהות כיצד המערכת מגיבה. אוקיי, המטרה של הפה זה לעשות מסלול של עקיפה, זה אומר להחליף נתיב ולחזור לנתיב המקורי, ולתת פקודת עצירה, ואנחנו יכולים לראות את מרחק העצירה, את האוריינטציה, והאם הרכב הגיב בצורה מתאימה ונכונה. ראינו פיתוח של מודלים עבור המערכת ופיתוח אלגוריתמים בכדי להפוך את המערכת שלנו למערכת אוטונומית. אך מה עוד אנחנו יכולים לעשות מפה והלאה? אנחנו יכולים להישאר ברמת הסימולציה, לראות אילו רכיבים מתאימים לנו, ולבחון ולנתח את התנהגות המערכת הצפויה ואף להתממשק עם סימולטורים שונים. בנוסף, אנחנו יכולים ליצור קוד מהאלגוריתמים והמודלים שפיתחנו, לשלב אותם בקוד המרכזי של המערכת, או לפרוס אותם על מספר חומרות שונות, כמו low-cost hardware, עבודה עם חומרות זולות, כמו Arduino, Raspberry Pi, Lego, Mindstorm. חומרה זולה או low-cost hardware היא משפחה של כרטיסים בעלי עוצמה מחשובית, שעלותם נמוכה יחסית. התפעול וההתממשקות לכרטיסים אלו פשוטה, ואנחנו יכולים להתמקד ולהשקיע את מרבית הזמן בפיתוח האלגוריתמיקה והמודלים. ניתן לשלב את כרטיסי החומרה הזולה לכדי מערכות של מערכות, זאת אומרת System of Systems, למשל מערכת רובוטית בה בקר הוא ארדואינו, אחראי על ניהול המנועים והמפעילים השונים, זאת בעוד שמחשב הרסברי פאי אחראי על עיבוד וידאו מהמצלמה או עיבוד אותות הנקלטים ממיקרופון. יש לנו את המטלאב קודר, סימולינק קודר וגם את האמבדד קודר, שמאפשרים לנו בעצם יצירת קוד CC++ עצמאי עבור חומרות נתמכות בסביבה של מטלאב וסימולינק בהתאמה. ניתן לייצר קוד קרי ויעל בצורה אוטומטית. הקוד שמיוצר יכול לרוץ על סביבת PC לצורכי האצת ביצועים או בדיקות ראשוניות כמו Rapid Prototyping, ובשלב מתקדם יותר גם להיות מוכוון לריצה על כרטיס מיקרו בקר או DSP, תוך שימוש בפונקציות של מעבדים ספציפיים, בדרך כלל עבור חומרות אשר הן הרבה יותר חזקות מבחינה מחשובית ואפילו עד מחשבי ריל-טיים. ניתן לייצר קוד קרי ויעל בצורה אוטומטית. הקוד שמיוצר יכול לרוץ על סביבת PC לצורכי האצת ביצועים או בדיקות ראשוניות כמו Rapid Prototyping, ובשלב מתקדם יותר גם להיות מוכוון לריצה על כרטיס מיקרו בקר או DSP, תוך שימוש בפונקציות של המעבדים הספציפיים, בדרך כלל עבור חומרות אשר הן הרבה יותר חזקות מבחינה מחשובית ואפילו עד מחשבי זמן אמת. האמבדד קודר מאפשר לנו לבצע אופטימיזציות בקוד בכדי להפוך אותו ליעיל יותר, אם מבחינת זמן הריצה, הקריאות או שימוש בזיכרון. יש לנו את ה-HDL קודר, מאפשר יצירת קוד VHDL או Verilog עבור חומרות מסוג FPGA, ASIC, System on Chip. עבור FPGA, כלי האימפלמנטציה בעצם ממפים את הפונקציונליות שתכננו על ידי תכנות החיבורים שבשבב. ל-FPGA יש עלות קבועה מראש הרבה יותר נמוכה, אבל כל יחידה יקרה יותר. ה-System on Chip זה בעצם מחלקה חדשה יותר שבה נוסף מעבד ARM על מכשיר החומרה, והתוכנה יכולה לתקשר בצורה יעילה יותר וגם מקטין את עלות המערכת. והאסיק הוא בעצם לוח ריק בו ניתן לשים טרנזיסטורים בכל מקום שאנחנו רוצים, זאת בכדי ליצור מעגל משולב ספציפית ליישום מוגדר. הם כוללים בדרך כלל לוגיקה דיגיטלית, פונקציונליות אנלוגית כממשק לעולם האמיתי, ולפחות מעבד אחד להפעלת התוכנה. יש לנו גם את ה-GPU קודר, הוא בעצם מאפשר לנו לייצר קודה קוד עבור הרצה בצורת סטנדלון על גבי מעבדים גרפיים, למשל עולם של ה-Deep Learning, בנושא של perception שראינו, מאפשר לנו לנצל את הליבות הרבות והכוח המחשובי היושב על גבי הכרטיס הגרפי. אנחנו יכולים להגדיר איזה חלק מהאלגוריתמיקה שלנו אנחנו רוצים להריץ על גבי CPU ואיזה חלק אנחנו רוצים להריץ על גבי ה-GPU. כמובן שיש לנו את השיקולים של ה-overhead, למשל
האם יש לי הרבה פעולות קטנות המתבצעות על כרטיס גרפי, והאם אני משלם בזמן על העברת הנתונים פעולות האלו. לקראת סיום, מכל ההרצאות במסלול מערכות אוטונומיות, זו השקופית המרכזית שאני רוצה שתיקחו. אנחנו רואים כאן את מכלול היכולות שהצגנו פה היום. במרכז אנחנו רואים את המערכת האוטומטית, הפלטפורם, שפיתחנו, אשר יכולה להיות רכב, רחפן, זרוע רובוטית או כל מערכת אחרת בים, באוויר או ביבשה. על המערכת המרכזית אנחנו יכולים להגדיר חיישנים מסוגים שונים ולבצע איתור חיישנים או sensor fusion בין הנתונים השונים המתקבלים מהם. זה הסנסינג. ראינו אלגוריתמים שונים המאפשרים למערכת לפענח ולסווג את הנתונים השונים המתקבלים מהסביבה תוך התמקדות בלמידה עמוקה, בכדי שהמערכת תוכל לדעת מול מה היא מתמודדת. כמו כן, ראינו יכולות שונות הנוגעות למיפוי ומיקום, אוקיי, ה-localization and mapping, מהו האזור הפיזיבילי בו המערכת יכולה לפעול, ואלגוריתמי סלאם לזיהוי הסביבה תוך כדי העבודה. דיברנו על תכנון המסלול, ה-path planning, וראינו מספר דרכים בכדי למצוא את המסלול האופטימלי עבור המערכת, בכדי לנוע מנקודת המוצא אל עבר נקודת היעד. ואת המסלול שתכננו אנחנו שולחים למערכת הבקרה, בכדי לוודא כי המערכת אכן נעה על פי המסלול שהגדרנו. זה בעצם ה-path following. ולבסוף דיברנו על מה אנחנו יכולים לעשות עם המודלים והאלגוריתמים בהמשך. עבודה עם סימולטורים פיזיקליים וייצור קוד. לפנינו רובוט אוטונומי שפותח בגישת המודל בייס דיזיין בחברת DLR, זה מרכז לחקר החלל הגרמני. לרובוט יש מספר חיישנים, זה הסנסינג, אור מישוש או חוש המישוש שמאפשר לו חישה במספר לולאות בקרה מבוזרות, זה האצבעות, ומצלמת סטריאו או חוש הראייה המאפשרות לו לראות את העולם. הרובוט מקהל את חיישני הראייה שלו והפרמטרים באמצעות בחינת תבניות של הידיים שלו וביצוע אלגוריתמי עיבוד תמונה ואופטימיזציה. הוא יכול לייצר גם ענן נקודות של החדר, השולחן והצינורות או כל מה שיש בסביבה. בשלב הבא על הרובוט להבין מה הוא רואה. אוקיי, זה השלב של הפרספשן, למשל אם זה אדם, צינורות או כדור, בכדי שהוא יודע לבצע את המשימה המתאימה. הרובוט מתכנן את המשימה, אם זה זריקה או תפיסה של כדור או חיבור של צינורות, במקרה זה תוכנן מסלול כך שהרובוט יוכל לזרוק את הכדור רחוק ככל האפשר, תכנון ובקרת מסלול של הזרועות. כמובן שמערכת הרובוט היא מערכת מולטי דיסציפלינרית, משובצת מחשב, כך שאת האלגוריתמים השונים אשר פותחו ניתן להוריד ולפרוס על החומרות השונות שהוא מכיל. תודה רבה לכולכם. נעבור כעת לשלב השאלות ותשובות. אתם מוזמנים להעלות שאלות נוספות בחלונית. כמובן, אתם מוזמנים גם לשאול שאלות נוספות על ההרצאה האחרונה או על כל ההרצאות שהיו במסלול מערכות אוטונומיות. תודה רבה.